משעמם לרצח, בוקר אור, היום אנחנו בתוכנית בוקר. היום נלמד קצת תזונה נכונה וכל מיני דברים. בסדר? תהיו איתי. אז מה, יאי, והבאנו פה תוכנית חנה, אחת שתדבר איתכם על כל מיני צנצנות מוזרות שהביאה מהבית, ואין לה מושג אפילו מה הם. נכון חנה? אוקיי. אז בואי נהיה איתי ועוד מעט היא תדבר, בסדר? אז בינתיים נעביר את הזמן. אהלן חנה, איזה יפה את. טוב, חנה פה חושבת שהיא יכולה לעזור לילדים. שלום, אני באמת יכולה לעזור לילדים, אני הבאתי איתי כמה צנצנות מהבית שהן צריכות לעזור לילדים קטנים. איך הן יכולות לעזור לילדים? הן יכולות פשוט לעזור לילדים בכל מיני צורות. למשל, ילד אכל בולגרית, והבולגרית עשתה לו קצת מיגרנה, או נפל לו האף הנפוח שלו, אז כמובן שזה יכול לעזור לו. אני שם על את הדבר הטבעי הזה וזה משחרר את האף. אוקיי, אז בעצם את אומרת שאת עסוקה בבריאות רוב הזמן שלך ואת משתמשת בצנצנות שאין לנו מושג מה הן, שאפילו מדענים לא גילו מה הצנצנות האלה. מאיפה הבאת אותה? איך את חושבת שזה יכול לעזור לילדים? איך בעצם? מה זה הצנצנות המוזרות האלה? אני לא הבנתי. טוב, תראה, אני אמרתי לך, זה לא כל דבר צריך להבין. צריך להבין שהצנצנות האלה זה משהו שהגיע מהחלל. וזה שזה מגיע מהחלל, אז גם המדענים לא יכולים לחקור את זה, אתה מבין? כי אם זה מגיע מהחלל, אז איך יחקרו את זה, אתה מבין? לא, אני לא מבין, תסבירי לי שוב. טוב, תראה, שמע, אני יכולה להסביר לך שוב, אבל אתה צריך להיות איתי, בסדר? טוב, אני עדיין רוצה להבין. תראה, הצנצנות האלה באו מכוכב אחר, הכוכב הזה נקרא זהוס. בצנצנות האלה יש כל מיני מרכיבים חבל על הזמן, שאני אפילו לא יודעת, אין לי מושג מה הם. חייזר הביא לי את זה והשאיר לי את זה פה, ואני צריכה להסתדר עם זה עכשיו. אתה מבין מה אני רוצה להגיד לך פה? את חושבת שלאט לאט אתה מבין מה שאני רוצה להגיד לך פה? אתה מבין? ועכשיו אני אקח קצת מהירוק הזה שהחייזר הזה השאיר לי, ואני קצת יוציא מהסוג השני גם שיש לי פה, שהוא גם הביא לי את זה ואין לי מושג מה זה, זה גם הרג יום אחד איזה ילד, אבל בסדר, תמיד נשים פעם שנייה. אוקיי, אתה רואה את הרקט הזה? זה חבל על הזמן, אז מה, זה לא מהכוכב הזה את אומרת בעצם? תראה, אמרתי לך כבר, ואתה שום חוזר אחורה בזמן. איך אתה יכול לחזור אחורה בזמן? די כבר, איך? ושוב, לא היה לנו הוכחות שזה הרע עזר לילדים, אבל תמיד, אתה יודע, מנסים דברים, כל הזמן בני אדם ניסו דברים, ניסויים על אנשים אחרים, אחד מת, אחד לא מת, אתה מבין? השני מת, השלישי לא מת. כל הזמן מנסים דברים וככה מתחכמים. אם לא נעשה ניסוי וטעייה, איך נדע, אתה מבין? אתה חייב להבין אותי. אם לא תבין אותי, אז איך נבין את כולם? חייב להבין אותי, חייב להבין את כל המערכת של הצנצנות הלא מדוברות האלה. בסדר? אז אני עכשיו אסביר את זה שוב ואתה תנסה להיות איתי. טוב? אני אנסה שוב להסביר. תראה, בכל צנצנת פה יש מרקם שמתאים לילדים. הילדים האלה לא תמיד באים במרקם של צבעים מוזרים. הם יכולים לבוא גם בכל מיני כתום וצהוב. אתה מבין? כמו הצהוב הזה בצנצנת פה. לא, אני לא מבין. אתה אישה הכי מוזרה שפגשתי בה. אתה חייב להעליב אותי ככה. למה? למה? למה אתה חייב להעליב אותי ככה? זה לא בסדר בכלל מה שאתה עושה. ואני עכשיו אסיים את התוכנית, אני לא רוצה לדבר איתך יותר. מעליב את כל הצנצנות שלי? אני אקח אותם הביתה. מה אתה חושב? מה נראה לך? יאללה, נגמר כבר, מספיק. נגמר כבר, אני הולכת. משעמם לרצח,